סרטון של קורן דה גיימר החלק השלישי. עשיתי סרטון אחרי סרטון אחרי סרטון רק בשבילכם. זה די סתום, אבל מחר אני עומד לעשות אותו הרבה חלקים, אותו דבר. אני אשוב במגלשה כי זה המקום היחיד שאפשר להיות טיפה בשקט. אוקיי חברים, בואו ננסה למצוא פוקימונים במקומות אחורים ולא במגלשה. כמה אור. איפה יש כאן פוקימונים חברים? בואו נעלה למעלה. איפה? רגע חברים. מצאתי מקום שקט חברים. חשבתי יש כאן פיקצ'ו חברים אבל לא. שנייה. מסתבר שלא. המקום הזה לא. שקט. רגע אני עוזב רק כרגע את רמב"ם כי המקום הזה מפוצץ עכשיו כרגע. אז בואו נתגלץ'. יאי, איזה כיף. לא יודע אבל לאן ללכת, אין שום מקום כיפי שאפשר לשחק בו. באתי להגיד לכם בואו למכון אבל אתם יודעים מה, בואו נשאר עוד טיפונת ברמב"ם שחייב אקספי וביצון נט. חייב ביצה. עכשיו חברים, אני עוד שנייה חוזר אליכם. אנחנו נתראה עוד שנייה. אוקיי חברים, חזרתם. הוא עכשיו רץ בעצמו איכשהו. וואי כמה דוחפים כאן חברים. וואי. יאללה בואו נתגלץ'. 3, 2, 1. לא, לב רמב"ם זה כאן. We are the champions of France. לא יודע אם יש כאן מקום. חייבים פוקימון חדש. אם אין לי פוקימון חדש נקבל מלא אקספי. טוב אני הולך לשם, אני לא יודע למה, אבל בסדר. עכשיו צריכים לחזור לרמב"ם בגלל שיש ככה. יש גם פוקימון חדש. יש לי אותו. תן לך כדור רדבול כי אנחנו חייבים אותך. לא רק חייבים אותך, בא לי את הכדורים אדומים. למה אני מדבר לפוקימון אני לא מבין. שנייה. 110 אקספי. בוא נלך. זה אומר לי שאני מתרחק, למרות שאני לא מתרחק, אני בא. טוב, אין לי כוח. אנחנו ממש עוד מעט. עוד שני פוקימונים שיש לנו, ונראה לי אנחנו כבר... יש. וואי, אני לא מכיר את המקום הזה חברים. אני לא מכיר. אז איפה אני? טוב נו. טוב בסדר קורן, תרגע, סתם. אני מכיר את המקום הזה. אני תמיד עובר פה, אל תדאגו.
חברים, אנחנו נחזור אליכם את שנקבל פוקימון טוב. חברים, קיבלנו פה את רטט, לא איזה רטטה, ארס. אנחנו חייבים, מה? חייב אותו בשביל לעלות XP. לא צריך אותו, יש לי עוד אחד כאן. אני לא צריך אותו, אבל רק בשביל ה-XP אני עושה את זה. ואולי נשפר עוד, אני יודע. עוד לא. ממש עוד כמה דקות אנחנו רמה 14. אנחנו מקבלים מלא פה כדורים. לא, אני לא יודע אם מקבלים ביצה. לא, אי אפשר לקבל ביצה נראה לי. וואי, רמה 14 חברים. רמה 14 חברים. אני לא מאמין. רמה, לבל 14, 10 פה כדורים. לא קיבלנו כלום. מה זה הדבר הזה? שום דבר. שום דבר. הדבר הזה זה שום דבר. כל מי שעולה לרמה 14, שתדעו, אתם לא מקבלים שום דבר. שום כלום. אני לא מאמין. הייתי כל כך שמח שקיבלתי אותו. 9.3. לא יודע איפה יש כאן עוד פוקימונים. איפה אפשר ללכת למצוא בכדורים? תמיד רציתי כבר לנסוע למקומות בשביל זה, אז נראה לי מגע אני אקח את האופניים, אני אסע למקומות שלא מכיר, נראה מה שיהיה. איפה זה? וואי, דקה. איפה הכביש הזה? שיט, זה ברמזורים נראה לי. יואו, לא. או שזה בבארי. אני לא יודע. נראה לי אני הולך לשם. כי אני חייב. אתם חברים לא שנים מה אני הולכת לשם. אני חייב אותו. לאן אני הולך? לאן הוא הולך? משם הולכים? חייב כרגע צ'יטים חברים. מפה. נראה לי איפה הולכים. אוקיי, הבנתי לאן הולכים חברים. זה דרך ארוכה. דרך ארוכה, ונראה לי זה ישווה את זה. אני לא מכיר אפילו את המקום הזה. יו. לא, המקום הזה כל כך מוזר. למה תמיד הוא מופיע לי כאן? הנה מפה, ידעתי. שיט, אני לא יכול ללכת לשם, נראה לי רק באופניים אפשר, וביום כיפור. יש כאן שני כבישים מסוכנים לאללה, אני לא עובר. אבל לפחות אולי יש שם פוקימון, אני יודע. קרוב כאילו. איזה באסה. בשמחה עכשיו הולך לשם. הכביש הזה כל כך מסוכן. יש כמו כלב. ואני מפחד מכלבים. תדעו את זה. יופי, הוא שם עליו רצועה, אבל... איזה פחד. יש כאן כלב סתם.
אני די בקטר עכשיו כרגע. נראה לי אפשר לעבור. אבל עכשיו אני מבין שאפשר לפרוץ לקטר בשנייה. אני עכשיו קרוב לקבל... בוא נהליכה כאן, זה נראה לי קילומטר. אני לא יודע. אני פשוט הולך במעגלים בשביל לקבל את הביצה הזאת כבר. נו! אני לא יודע אם זה יקלוט את השני. אף קלט את השני. 3 פה כדורים זה טוב מאוד. יואו, מצאתי מקום, וואו וואו וואו. חברים, מצאתי מקום שאני יכול ללכת אליו, ויש שם די הרבה פוקימונים. הנה הוא. מה זה המקום הזה? לא, הוא רחוק בשבילי. אבל לפחות אני יכול ללכת לקטר השחור הזה. אוח. חייב לנסוע לאילת כבר. אני חייב. בשביל לקבל פה כדורים טובים, פוקימונים טובים. פה אני מכיר. 1. חברים, אני חייב לרוץ, יש שם פיג'י. וואי. חייבים לרוץ. ליד רמב"ם יש פיג'י, אני חייב אותו. אני חייב לשפר כבר את פיג'י. אני עכשיו רץ, אני חייב אותו, לא אכפת לי. חייב פיג'י. פוקימון גרוע. אני חייב לרוץ. עוד פוקימונים. פיג'י שמה. דווקא כל המקומות שמקודם הייתי בהם, שם עכשיו פוקימונים טובים. זה יכול לנו. מקווים עוד שנהנתם. אז תבואו בפעם הבאה. עושים לקרוא את זה גרמי. אבל יאללה, ביי. יאללה ביי.